לפני לא זוכר כמה 20 שנה, מה שקיים היום זה גם בזכותו. כדרתיו, מנהל בא ומנהל הולך, והישיבה לעולם עומדת. טוב, הודעה, זה מפיות לחלות. מי שרוצה להיות אחראי על המפיות בקלות, לחלות, תמורת שכר שנתי של 14 אגורות, יגיד לי. פלוס בעולם הבא. אני חושב יש מספיק. נשאלתי כבר כמה פעמים לגבי התפילה בכותל. יש שפונים באלכסון שמאלה אל כיוון קודש הקודשי. האם ככה צריך לעשות או לא? קודם אחד שואל אותי אם כולם פונים, האם הוא צריך לפנות? לא, זה לא בית כנסת פרטי שלהם, זה בית כנסת כלל ישראלי. אבל האם עדיף לפנות שמאלה לכיוון קודש הקודשים? תשובה, אין לנו שום הוכחה בעולם שקודש הקודשים היה שם, איפה שיש מסגד או מער. אין. לא בגמרא, לא בראשונים, לא באחרונים, רק הרדב"ז אחד אומר את זה, ומהמקור שלו מסורת של ערבים. ודאי יש חרדת קודש מפני הרדב"ז, אבל מפני ערבים אין לנו חרדת קודש. מסגד עומר נבנה על ידי לא זוכר איזה סולטן, להודות לאללה על הניצחונות, על הנצרות וכולו, ודת האמת. אין שום הוכחה. יתר על כן, ברדב"ז בתשובה אחרת, יש לו חשבונות שסותרים את זה. גדולי עולם, גדולי הפוסקים, חלקו עליו שזה שם. לגבי מדידות, אז יש אומרים, אבל, אבל, עכשיו יש לנו מפות מדויקות. אז זה גם נאמר לגבי לטייל על הר הבית. יש לנו הבריטים, היו להם מפות מדויקות, על מטר מדויקות. זה לא אומר כלום. קיצור, לא יודעים איפה זה. יבוא זמן לבנות בית המקדש, יבואו נביאים, יודיעו לנו. כל הדורות התפללו ממול. אנחנו לא יותר צדיקים מהם, לא יותר חכמים מהם, לא יותר מדענים מהם. לגבי הסידור הפנימי על הר הבית, יש 11 שיטות שסותרות אחת את השנייה. בדרך כבוד, הרב קורן חולק על הרב גורן, אומר שכל החשבונות שלו לא שרירים, כל זה הוא אומר בחרדת קודש עצומה, אבל יש הוכחות. קיצור, לא יודעים כלום, אין הוכחה שזה שם. הר הבית הוא תקמה על תקמה, מה שיש עכשיו זה פי הרבה, לא יודעים. כשיבוא הזמן נדע. סיכום, להתפלל מול הכותל כמו כל הדורות שקדמו. פה בישיבה אין נפקא מינה, כי זה מכוון להר הבית ולכל המקומות. לא, כל אחד מבין שהם מתפללים למסגד. הבעיה היא, אתה יותר חכם מהדורות שקדמו? אתה יותר חכם מהרב צרויה והרב צוברי? מי אתה בכלל? חתיכת אבק. זאת אומרת, זה מין יוהרה כזאת, שאנחנו יודעים יותר מהם. אנחנו לא יודעים, לא יודעים.
מתבוננים, מתבוננים ישר. מעיקר הדין, התפילה הכשרה בכל כיוון. יש בתי כנסת בכיוון הפוך, גם בארץ. בגלל שאם זה היה בכיוון הנכון, יוצאים לרחוב מול כנסייה נוצרית. הפוך, יוצאים מכיוון הפוך, מתפללים הפוך. לא קרה כלום. חתחילה, ודאי, ודאי, אבל זה לא... אבל אף אחד לא יודע איפה הר הבית. פה? בישיבה מתפנים לכיוון. מי אמר לך? ישר. אתה לא יודע שהרחוב מתעקם? תקנה לך מפה של העיר העתיקה ותראה מה קורה. רחוב? יום. זה לא ישר. מפה אתה רואה את הכותל? לא. אתה ישר. הרחוב. טוב, כן. אנחנו לא יודעים, אף אחד לא יודע. אפילו בית שני לא ידעו. באו שני נביאים ואמרו, פה. אפילו בית שני לא ידעו. הספיקו, לא יודע, לשכוח מרוב צער, עוגמת נפש. טוב. אם הוא רוצה להרגיש מחובר, שיקיים תורה ומצוות, יהיה לא רק ירגיש מחובר, אלא יהיה מחובר. שאלה הבאה. מה? שאלה הבאה. עוד פעם שאלו אותי על המחם הקדוש, המכונה מחם גלישה, אבל בלי שהסברתי איך זה פועל, וזה למהדרין, לא הבינו בדיוק. המיכל הזה, יש שני מיכלים. מיכל חימום, מיכל צריכה. מיכל חימום קטן, מיכל צריכה גדול. למיכל הצריכה יש, אני מדבר על השימוש בשבת, לא ביום חול. יש שם שעון אלקטרוני אסטרונומי ל-30 שנה, יודע מתי שבת, מתי כניסת השבת. אני לא מדבר על יום חול, שבת. יש ברז חיצוני שמכניס מים קרים במיכל הצריכה, כמות קבועה כל זמן מסוים, וזה ממלא אותו. יש חשבון כמה זמן לוקח לרתוח שיהיה חם, ואז נפתח ברז בין מיכל הצריכה למיכל, בין מיכל החימום למיכל הצריכה, זורם למיכל הצריכה. אם מיכל הצריכה ריק, ממלא. אם הוא לא ריק, יש הצפה, אוברפלו, חור ניקוז, נשפך. יוצא שלצורכן אין שום השפעה. לא ישירה, לא עקיפה, לא גרמה. לא דבר שלא מתכוון, לא מתעסק, כלום. הברז הראשון, כל כמה זמן הוא נפתח, מכניס מים. הברז השני, גם, כל כמה זמן, נפתח ומכניס מים. אם יש יותר מדי, נשפך החוצה. אז כמובן, מחשבים כמה צריך, כמה יש תלמידים, ביום, בלילה, וכו' וכו'. לכן המכשיר הזה, הוא מכשיר טוב. השאלה היא אחרת. רחיצה. כי מים שהוחמו בשבת, יש גזירת הבלנים. אמנם פה אף אחד לא מתרחץ, אבל יכולה להיות שאלה כזאת, במוסדות, בתי חולים וכו'. תשובה. כן. מיכל הצריכה מסדרים שהברז
ממך לצריכה למך, ממך לחימון, מך וצריכה, הוא גבוה. הוא לא, הוא מרוקן רק חלק. הרוב נשאר. כשנכנסים מים קרים, הם נכנסים במים החמים. והם בטלים. דכתיב כמה כמה בטיל. יש, לא זוכר מה, כלי עם חלב על המדף, טיפ, טיפ, בסיר הבשרי. בסוף הטיפ, טיפ, הוא פי עשר מכלי הבשרי. זה לא אכפת לי. כל טיפה, טיפ, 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 נופלת. זה נקרא כמה כמה בטיל. אז גם פה זה בנוי על כך שתמיד נשאר רוב בתוך מיכל החימום, ככה שהמים שנכנסים כמה כמה בתים. סוגריים. הרב יוסף אמר שבארץ ישראל כולם צריכים להיות ספרדים. למה? כי רב יוסף קרו, הוא אמר עד האטרה. אני לא דן בשאלה אם הוא כן מרא דעתך, לא מרא דעתך, זה חידוש גדול, אבל נגיד. אבל, זה נכון אם בא אשכנזי בודד לגור בקהילה של ספרדים, ודאי הוא נהפך לספרדי. אבל פה עלו לארץ קהילות שלמות של אשכנזים. זה לא שכל הקהילה של אשכנזים עמדו לאורך החוף, ונכנסו. כמה כמה בטיל. עוד אשכנזי ירד, עוד אשכנזי ירד, עוד אשכנזי ירד. יוצא שכל אשכנזי הוא בטל, והוא נהפך לספרדי. אבל שמתי לב שאשכנזים לא נוהגים כן. הם נשארו אשכנזים. גם בין הספרדים יש שיטות פסיקה שונים. אבל זה סוגריים. רק לומר שפתיחת הברזים היא קבועה בזמן ובכמות. אם אתה צורך מים, אז יש פחות מגלישה. לא צורך, יש יותר. ולגבי אתמול, כידוע, עשרה בטבת, זה לא רק על החורבן, אלא על עוד שני דברים. כמבואר בשולחן ערוך, וגם בסליחות שאומרים. תרגום התורה ליוונית, ומותו של עזרא הסופר. תורגמה, חורב תורה, ליווני, זה כמו יום שנעשה בו חטא העגל, וזה שלושה ימים בחושך. וגם עזרא. יוונית, תת, תבט, עזרא, חטא, תבט, בסדר, הכל תשעה ועשרה בתבט. אבל למה אם מת עזרא הסופר, מתאבלים וסמים על כל גדול נצום, נצום כל החיים. אפילו משה רבינו לא צמים, חוץ מחברה קדישא וכו'. גדליה בן אחיקם, כן. כי זה לא עליו אישי, אלא זה הפתח לחורבן. אז מה עם עזרא? עזרא הסופר הוא מיוחד. בכל עם ישראל. הוא אחרון הנביאים וראשון החכמים. עזרא הוא מלאכי. ועזרא הוא אנשי כנסת הגדולה. אז מה? צריך להבין משהו. הפסקת הנבואה, זה היה כמו שאומרים, טראומה נוראה לכל המין האנושי. כל זמן שהיו נביאים, אי אפשר היה לאף אדם להכחיש שיש אלוהים. אתה רואה נביא, אתה רואה השם מדבר מתוכו. אין בזה חוכמה.
אלא אתה יכול לסלף. זה לא אלום אחד, זה כמה אלוהים, והוא אכזרי, והוא זה, והוא אוכל, והוא שותה. אתה יכול לסלף. אבל לא קם אתאיסט אחד כל זמן שהייתה נבואה. אלא סילפו ונביאי שקר גם עם ישראל, שהבטיחו ניסים ונפלאות וכו' וכו'. נפסקה הנבואה, משבר נורא. איך יודעים? איך יודעים שיש אלוהים? איך? זה כמו הילד שאמא מחליטה, הוא כבר גדול, לגמול אותו. אמא, כן, יש לו משבר נטישה, חרדת נטישה. אמא שלו כבר לא רוצה להניק אותו על הלב. זה מה שקרה. לאסון העולמי הזה היו שלוש תגובות. הפילוסופים היוונים, המזרח הרחוק, אנחנו. הפילוסופים היוונים אמרו, שטויות, האלוהים לא דיבר, לא דיבר אף פעם. אלה אנשים חולי נפש, חשבו שיש נביאים, וגם הם היו חולי נפש. הנה הם כזה חוויות מיסטיות, שזה בית חולים פסיכיאטרי. האל אף פעם לא דיבר. יכול להיות שיש אל, לא אמרנו שאין אל, אבל הוא לא מדבר עם אנשים. מה אתה חושב, אין לו מה לעשות בחיים? אלא לדבר אליך, ממילא אתה לא מקשיב. האל לא דיבר. סוף סוף הגענו לבגרות, מבינים שהאל לא דיבר, והגיע הזמן לשבור את הראש בשכל, להכיר את עצמנו מתוך עצמנו. מקדש דלפוס, הומו גנודי זה, אדם עקר את עצמך, בכוחות עצמך. גדולי ישראל אומרים, יישר כוח ליוונים, הם מיגרו את עבודה זרה. גם על זה מגיע להם פרס. עכשיו צריך הסברים רציונליים. לא שיש אל שיש לו כאלה לחיים ועושה רוח. ולא שבמעיין יש נימפה שדוחפת את המים. וכן הלאה וכן הלאה. כל דבר אל. אין. הם לא מתערבים. זה מושג עליון מושט. צריך להסביר מדעית. אז איך אתה מסביר? כמובן, ההסברים המדעיים שלהם לא שווים. אחד אמר הכל מים, אחד אמר אש, אוויר, עפר. ומה, אם הכל עפר, יש אוויר, זה עפר, דליל וכן הלאה. אחד אמר ארבע יסודות. זה הפיזיקה הישנה שלא שווה גרוש. אבל הם התאמצו לתת הסברים מדעיים, מיני ובחשיבה מדעית. כמובן הכל היו ספקולציות, הכוונה השערות, בלי הוכחות. זה היוונים. האלוהים לא הפסיק לדבר, הוא אף פעם לא דיבר. והנביאים הם חולי נפש. יש ספר שכתב פסיכולוג, פילוסוף פסיכולוג אמריקאי, ויליאם ג'יימס, החוויה הדתית לסוגיה, the religious experience, הוא מנטר בריחות, שכל הנביאים של כל הדתות זה הזיות, זה לא רציני, זה סתם. המזרח הרחוק, האלוהים לא הפסיק לדבר, הוא ממשיך לדבר. איך הוא ממשיך לדבר? האלוהים שבי, ככה אומרים היום. האלוהים שבי, האלוהים הוא בתוכי, הוא מדבר מתוכי. האלוהים זה לא מישהו, זה משהו. זה מין אנרגיה. הם לא קוראים לזה אנרגיה בשמות אחרים. צי, צנק, שפינג, פונג. אנרגיה אל שעוטף את כל היקום
ואתה יכול להיפתח, לספוח ולספוג את האנרגיה הזאת, על ידי שאתה פותח פתחים, שקרה, לשבע שקרות, לא יודע איפה הם, שקרה, שוקרו, שקרה, שקרה, כל זה שקר כמובן, שקרה, שקרה, ואז אתה קולט אטמה. אטמה זה הרוח, האוויר, האל שממלא את כל העולם. לכן הוא לא הפסיק לדבר. הוא תמיד דיבר. הוא ממשיך לדבר היום. תקשיב את האלוהים שבתוכך. כמו שאמרו לזמר אחד, מה שאתה עושה זה נגד הלכה. הוא אמר, האלוהים לא שייך לאף אחד. מכובד בשביל המזרח הרחוק. ואנחנו אמרנו, האלוהים דיבר והוא הפסיק לדבר. אבל יש חכמים, החכמים הם המשך הנביאים, הם תלמידי הנביאים. אתה שואל חכם, הוא עונה לך מה שהנביא היה עונה. כי הוא היה תלמיד של הנביא. נביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה. ונביאים היו תלמיד של עוד נביאים ועוד חכמים ועוד רבות, הוא היה עד משה רבינו. מהר"ל, תלמיד אמיתי, זה לא מי שזוכר כל מה שרבו אמר, אלא כל מי ש, אם שואלים אותו שאלה שרבו לא דיבר עליה, כי היא לא הייתה עומדת על הפרק, כמו חשמל, הוא עונה מה שרבו היה עונה. ורבו? כרבו, רבו, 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 יהושע אבינו, משה רבינו, משה רבינו, ריבונו של עולם. משה רבינו אמר שלושה דברים, וכיוון לדעת עליון. השם אמר שלושה ימים, הוא אמר שלושה הכוונה ארבע. בוודאי. לפרוש מן האישה. בוודאי. וכן הלאה. לשבור את הלוחות. לוחות קדושים. בוודאי. לכן החכמים הם תלמידי הנביא. רגע. אז זה לא שהחכם רוח ממרומים. זורמת בו, אלא שכל לימודי. אבל הגמרא אומרת בבא בתרא י"ד, מי שנחרב את המקדש ניטלה נבואה מן הנביאים, היא ניתנה לחכמים? תוכיח. הוכחה. שני חכמים אומרים אותו דבר. זה לא יכול להיות. כבר ראיתם בעולם הזה שני רבנים אומרים אותו דבר? זה לא יכול להיות. אומר המהר"ל, זה לא אמיתי, כי כל חכם יש לו שכל אחר, ולא חקיין של הרב השני, ולכן לא יכול להיות שיאמרו אותו דבר. זה שכל של תורה זה, אבל יש מחלוקות. אם כן, הוכחה. מאיפה יודעים? מנבואה. הגמרא דוחה. אולי הם בני אותו מזל. מה שאומרים בעברית מדוברת, יש להם ראש, אותו ראש. או בעברית יותר יפה, אותו טמפרמנט אינטלקטואלי. כלומר, שני האנשים האלה, יש להם חשיבה דומה. יכול להיות. ולכן, ההוכחה נופלת. ההוכחה בית. חכם אומר משהו, אומרים לו, רבי עקיבא כבר אמר את זה. פה אתה לא יכול לומר ראש אחד, גם זה זנב ורוב את זה. וכן, איך הוא אמר? דחייה. בנקודה הזאת, בקטע הזה, כמו שאומרים, הוא כמו רבי עקיבא. בכל הוא אפס אפסים. בקטע הזה הוא כמו רבי עקיבא, ולכן חיווי. הוכחה שלישית. חכם אומר משהו. הלכה למשה מסיני. פה נגמר. אי אפשר לדחות. קטע, לא קטע, כן, לא, לא, לא. בכל זאת הגמרא דוחה. אולי כסומה בערובה, עיוור בערובה, הולך בחושך, יורה לכל הכיוונים. כיוון שהרבנים יורים לכל הכיוונים, תמיד יוצא אחד שזה נכון. זה הכל. אבל זה לא נבואה. כמו עיתונאים, כל מה שקורה, תמיד עיתונאי כתב על זה. אז מה? אז כלום. ממילא יורים לכל הכיוונים. אם כן,
ده استم وزرق يتسى نخون أمرت لجمرة لا ولا استم زرق تأما يهيب ومي في تام ومي في سفرة ומביא הוכחה, הוא לא סתם יורק. יורק. עד כאן הגמרא. רש"י, קושיא. אבל אם זה טעם היהיב, איפה יש פה רוח הקודש? איפה יש פה נבואה? רש"י, הטעם הזה, זה ריבונו של עולם יכניס לו לראש. הסברה הזאת, זה בסייעתא דשמיא שיש לו הסברה הזאת. כמו שאומרים, אם אתה חונן אדם דעת, חוננו דעת. מה זה חוננו דעת? אתה חושב יש מכשיר להכניס לך דעת? תשבור את הראש. אני שובר את הראש. שסייעתא דשמיא, השיבנו. מה זה את השם בבחירה חופשית? תשוב לבד. סייעתא דשמיא. אז החכם הזה, יש לו סייעתא דשמיא, שמכוונת ממרומים את הסברות שלו. הרמב"ן. מסכם כל מה שאמרתי בשלוש מילים, נבואה דרך חוכמה. שכחתי, הגמרא אומרת חכם עדיף מנביא, עד כדי כך, אומר המהר"ל, כי נביא הוא נביא רק אם השם דיבר אליו, אם השם לא דיבר הוא לא יודע, השם לא דיבר למשה רבינו 38 שנה, לא דיבר, ירמיהו הנביא השם לא אמר לו שהרעילו לו את האוכל בנתות, הוא לא ידע, בנס השם הצילו אותו. אם השם מדבר, הוא מדבר, לא יודע, הוא מדבר. השאול רצה לדעת, כן, לא, מלחמה, לא, אין חזון, אין נביא, אין כלום, הלך לבעלת האוב. אבל החכם, הוא תמיד חכם. הרב, יש לי שאלה, אני רק חכם בין 2 ו-4. ואין דבר כזה, הוא תמיד חכם. ולכן הוא יכול לענות כל רגע ורגע על השאלה. לא כן הנביא. אז חכם עדיף מנביא, אל תדאגו. גם הנביאים היו חכמים. הנביא יכול לענות לך בתור נביא או בתור חכם. זה משהו אחר. הרמב"ם הלכות יסודי התורה פרק ז', חוכמה עצומה יש לנביא. תלמיד חכם מגדולי גדולי הגדולים. אבל יש הבדל אם הוא אומר לך מתוך סברה או מתוך נבואה. יש גם נפקא מינה, הוא אומר לך מתוך הוכחה שהתפילין זה ככה, הוכחה. הוא אומר לך בנבואה, חייב מיתה. לא פוסקים על פי נבואה. הוא אומר, זה לא, לא, זה לא נבואה, זה חוכמה. לכן, חכם עדיף מנביא, כי הוא חכם תמיד. הנביאים היו חכמים. הסתלקה נבואה מן הנביאים, אף על פי שנסתלקה נבואה, לא כתוב הסתלקה נבואה מן החכמים, ניתנה לנביאים. כך אמרתי, לא מתקנת הגמרא. אף על פי שנסתלקה נבואה מן הנביאים, לא נסתלקה מן החכמים. וזו נבואה דרך חוכמה. סיכום, כשנפסקה הנבואה, היוונים אמרו, אף פעם לא היה. וכמובן, גם צמחו שם, אפיקורסי וכופרים, מרחס ושליש ורביע וכולו וכולו. המזרח הרחוק, וזה מיסטיקה מבולבלת בכל הכיוונים וכולו. זה גם זורם במערב וכל מיני... אנרגיות, לא יודע מה, שזורמות בעולם, זורמות בגוף, זורמות בחדר, זורמות בכיוון הזה. יש לך מכשיר למדוד את זה? לא. אז מה אתה ממציא? מזרח הרחוק. כל מיני אנרגיות, וכל מיני מרידיאנים, והדלת מכיוון הזה, וזה מלא מלא. זה לא שטויות. זה גורף 300 מיליארד לשנה, לא שקל, דולר. זה לא טיפשי. ואנחנו אומרים, הייתה נבואה ונפסקה. והציר המעבר זה עזרא הסופר.
ולכן כשהוא מת, מת אחד מן המעברים הגדולים בהיסטוריה שלנו. אבל כמובן, הנבואה תחזור. מדי פעם אומרים לי, יש נביא, הוא אמר ככה וככה וככה. אמרתי, אני מקווה שזה ילד. הוא אומר, למה? כי מי שנסתלקה, מי שנסתלקה בית המקדש, ניתנה הנבואה לילדים ולשוטים. אז אני מקווה שהוא ילד. ולא שוטה, צריך להם את זכות. ילד לפעמים, וזה היה מתוך תמימות, אומר דברים. טוב, עד כאן. אין לי מילים שיש להם.